שלוש ברשת, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. תהיה לנו תוכנית מאוד מעניינת היום עם כל הנושאים החמים ברשתות החברתיות. מעצר האימאם המסית בלוד, חוק האיחוד המשפחות שמפלג את הקואליציה והאופוזיציה, וגם המסע הסיני לחלל. מיד נראה מה לצייצנים היה לומר בנושאים האלה, אבל קודם כל, עדכון החדשות. נתחיל עם פציעתו של הילד בן ה-12 מבקבוק התבערה ביפו. כתבי אישום הוגשו היום לבית המשפט המחוזי בתל אביב נגד אחמד ג'אוד, ריזק ג'רבוע וראי ג'רבוע. השלושה נאשמים ב-12 סעיפים של מעשה טרור וניסיון רצח. מכתב האישום נגדם עולה כי השלושה החליטו להביא למותם של יהודים מתוך מניע לאומני ושנאה כדי לעורר פחד ובהלה בקרב הציבור היהודי ביפו. במהלך לילה אחד השלושה השליחו בקבוקי תבערה לעבר מספר דירות מגורים, כשהנאשמים סברו כי מדובר בדירות של יהודים. באחת מהן התגוררו שבעה מבני משפחת ג'נטזי. הנאשמים פצעו קשות את מוחמד ג'נטזי בן ה-12 וגרמו לו לכוויות בדרגה 1 ו-2 ולפוסט טראומה. עכשיו לפרשת מותו של יד אל חלק בירושלים. המחלקה לחקירות שוטרים בפרקליטות הגישה היום לבית המשפט המחוזי בירושלים כתב אישום נגד שוטר משמר הגבול בן 20 בגין המתה בקלות דעת של יד אל חלק, פלסטיני בעל צרכים מיוחדים. זה קרה לפני כשנה. מכתב האישום עולה כי אל חלק היה בדרכו למקום עבודתו בעיר העתיקה בירושלים. השוטרים סברו שמדובר במחבל בשל מאפיינים שונים בהתנהגותו. במקום התפתח מרדף שבסופו נורה אל חלק ירי קטלני בפלג גופו העליון. עכשיו לעניינים הפוליטיים. חברי הכנסת של הליכוד צפויים לבחור היום יושב ראש חדש לעשייה. יושב הראש הנוכחי מיקי זוהר לא צפוי להתמודד בשנית על התפקיד הזה. אפרת פינקל, כתבתנו הפוליטית, אנחנו עם העדכון שלך. בישיבת סיעת הליכוד היום ייבחר יושב ראש הסיעה בהצבעה גלויה. יושב הראש הנוכחי, חבר הכנסת מיקי זוהר, לא התמודד בשנית. המועמד המוביל לתפקיד הוא יריב לוין. עדיין לא ברור אם גילה גמליאל, ששקלה התמודדות מולו, תעמיד עצמה לבחירה. בציוץ בחשבון הטוויטר שלו כתב זוהר: מתוך כבוד והערכה גדולה לחברי היקר יריב לוין, לא התמודד על תפקיד יושב ראש הסיעה, וכמובן שאתמוך בו לתפקיד. אני קורא לכל חבריי לסיעה להצביע לחבר הכנסת לוין למען הצלחת הליכוד. בלכידות ובאחדות, בעזרת השם נחזור במהרה להנהגת המדינה. אפרת, תודה רבה לך על העדכון הזה. אנחנו עוברים לעניין הבא שלנו. הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מדווחת על ירידה בהיתרי הבנייה ובהתחלות הבנייה. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, צהריים טובים, אנחנו עם העדכון שלך. כן, יונתן, מספר היתרי הבנייה להקמת דירות מאפריל 2020, קצת אחרי תחילת הקורונה, עד מרץ 21, שנה אחורה, עמד על 53,600 יחידות דיור, שזה ירידה של כ-4% לעומת התקופה שקדמה. גם התחלת בנייה ממש של דירות חדשות שעמדה בערך על 50,000 דירות שנה אחורה, זה ירידה של 10% לעומת התקופה שקדמה. אם רוצים להוריד את מחירי הדיור, או לפחות שיהיו יציבים, צריך להעלות את כמות הדירות שנבנות ומאושרות. כרגע הכמויות יורדות, וזו בשורה לא טובה לרוכשים העתידים של הדירות. ארז, תודה על העדכון הזה, ואנחנו עכשיו לתחזית מזג האוויר. הערב והלילה יהיה מעונן חלקית, מחר יהיה מעונן חלקית עד בעיר, ותחול התחממות בעיקר בערים ובפנים הארץ. בשבת ללא שינוי של ממש במזג האוויר, ובראשון תורגש עוד עלייה בטמפרטורות, בעיקר בערים ובפנים הארץ, והן יהיו רגילות לעונה. עד כאן עדכון החדשות, ועכשיו שלוש ברשת, פתיח ומתחילים. אז המהומות האלימות בערים המעורבות עדיין לא שכחו לחלוטין. כאן בערוץ 20 אנחנו ממשיכים לעקוב מדי יום אחרי הימשכות האירועים האלימים, שלעיתים אינם מדווחים בכלי תקשורת אחרים. אותן מהומות מתודלקות לפעמים על ידי דמונות דומיננטיות. השייח יוסף אלבז, אימאם העיר לוד, שלא אחת נטען לדלק את המהומות בעיר, נעצר הבוקר בחשד להסתה לאלימות, טרור ואיומים, לאחר שפרסם פוסט מסית נגד המשטרה. שילה פריד, כתב בשבע ותושב לוד, צייץ בדיוק בעניין הזה. השייח יוסף אלבז מהמסגד בלוד עולה מדרגה בהסתה.
הוא שיתף פוסט בפייסבוק עם קטע מסרט אמריקני שבו אזרח שורף למוות שוטר אחר שאחרי שפצע אותו בסכין, וכתב: הדרך הטובה ביותר להתמודד עם חוסר צדק. מדי שבוע אני מעלה פנינים מהפייס או מהדרשות של אלבז בהן הוא קורא לציבור להיות שהידים ולהילחם באויב מדינת ישראל. כן, זה הפוסט שהוביל למעצרו של אלבז. שר האוצר לשעבר ישראל כץ כבר קרא לגירושו של האימאם עוד טרם הידיעה על מעצרו. כך כותב שר האוצר לשעבר ישראל כץ בציוץ שפרסם: האימאם של לוד, יוסף אלבז, מראשי המסיתים לפוגרומים ביהודים, שיתף קטע שבו נראה אזרח מצית ורוצח באכזריות שני שוטרים באמירה: הדרך הטובה ביותר להתמודד עם חוסר צדק. האיש הנורא הזה חייב להיעצר מיד ולעמוד למשפט, ובסוף התהליך להיות מגורש לעזה. אין לו מקום במדינת ישראל. היו תגובות רבות, אבל אנחנו רוצים עכשיו לעלות לשידור את גלעד אח, מנכ"ל ארגון עד כאן, שהגישו תלונה נגד השייח אלבז, תלונה שזמן קצר, אפשר לומר, אחרי שהוגשה, נעצר האימאם שלו. צהריים טובים, גלעד. צהריים טובים. אז לא רק אתם התלוננתם נגדו, היו מספר מתלוננים, ונראה שבסוף הפעם זה הצליח. כן, בעצם אנחנו כבר עוקבים אחרי השייח הזה, האימאם של המסגד בלוד, כבר תקופה, לא רק אחריו, יש כמה דמויות מרכזיות בעיר לוד שמפמפמות רעל אנטישמי לתוך האוכלוסייה הערבית שם, מה שבסוף התפרץ כמהומות שהיו בעשירי עד ה-15 במאי. תגיד, תקופת החיים של חלק מהאנשים שם. גלעד, על מה בדיוק אבל התלוננתם, מה טענתם לגבי השייח בתלונה שהגשתם? תראה, השייח הזה מ-2015 מעלה בפייסבוק שלו אמירות אנטישמיות, אמירות נגד מדינת ישראל, מדינת ישראל מדינת אויב, צריך לפתח פה את תרבות השהידים, מעלה תמונות של אנשים אנטישמיים מההיסטוריה, וגם במסגדים, גם במסגד, בדרשות שלו הוא קורא לפגוע בעצם ביהודים. התלונות הלכו במשך השנים ונצברו על שולחן המשטרה, ולצערנו לא זכו למענה. יש איזושהי תפנית מאז השבועות האחרונים, לא בהפרות סדר עצמם ובמאורעות עצמם, שהמשטרה לא כל כך תפקדה, אלא דווקא אחרי המאורעות שלקחנו, אנחנו בארגון עד כאן ועוד ארגונים נוספים, לקחנו את כל התלונות, את כל מה שהתבצע, והכרחנו את המשטרה לפעול. אנחנו הצלחנו לתעד 130 אירועים, שבעצם רואים או ערבי תוקף יהודי באמצעות סכין, ירי, מכות קשות, תקיפה, והכרחנו את המשטרה, למרות שהיא סגרה את התיקים מכל מיני סיבות של עבריין לא נודע או חוסר עניין לציבור, הכרחנו אותם לפתוח את זה, וגם נעצרו אנשים. אחרי שכבר נכנסנו לכיוון הזה שמתחיל טיפול יותר יסודי בעיר לוד, אז ברגע שהבאנו את התלונה הנוספת על ההסתה של השייח אלבז, כבר זה נפל על אוזניים יותר קשובות, הבינו שכדאי לפעול, ובאמת הוא נעצר. אתה מספר על 130 אירועים שהצלחתם לתעד. יכול להיות שאם לא הייתם מתעדים את האירועים האלה, המשטרה לא הייתה עושה דבר, היו פחות עצורים, ודאי פחות כתבי אישום גם? חד משמעי. תראה, אנחנו, היכולות הארגוניות שלנו זה איסוף מודיעין ובניית תיקי ראיות משפטיים. זה מה שאנחנו עושים, וגם תקשורתיים לפעמים. אבל ברגע שהתחילו המהומות, נפל לנו מאוד מהר האסימון, שרגע אחרי שזה ייגמר, התיקים ייסגרו, כי אנחנו מכירים את המערכת המשפטית, אין שום תיעוד, 150 מצלמות אבטחה בכל רחבי לוד נשרפו, ולא הייתה תגובה ראויה של המשטרה, לפחות בימים הראשונים, והיה ברור לנו שבא בן אדם, משתתף בלינץ', רוצח יהודי תמים שנסע ברכב שלו, ולמחרת חוזר לעבוד בסופר פארם או בהדסה, או לא משנה איפה. ובראייתי, האנשים האלה צריכים לשלם מחיר, לא יכולים להמשיך להלך בחברה וליהנות מכל המנעמים של החברה הישראלית. תגיד גלעד, אני רוצה לשאול אותך, הפוסט שפרסם אלבז נגד המשטרה, מה שהיה בו, הוא הראה קטע מסרט, אנחנו לא נקרין את הסרט, הקטע הזה כמובן, סרט עלילתי, לא סרט תיעודי או משהו בסגנון, והוסיף כיתוב בערבית, הדרך הטובה ביותר להתמודד עם חוסר צדק. האם זה לבד מספיק בשביל להאשים על הסתה? אולי הוא יכול לפרש את זה כאמירה אומנותית? צריך להבין את המטריה בערים הערביות. יש המון המון כלי נשק שמסתובבים שם בלתי חוקיים. ראש עיריית לוד מעריך שיש שם 5,000 כלי נשק בלתי חוקיים רק בעיר שלו.
משרד לביטחון פנים מעריך בכל המגזר הערבי מאות אלפי כלי נשק. שמה, העיקר נמצא בידיים של עבריינים, של ארגוני פשיעה, או שזה הפך להיות נפוץ גם אצל בבתים של משפחות נורמטיביות? תראה, אני הייתי 6 שנים בסיירת גולני, הייתי בלוט 5 ימים האלה, הרגשתי בדרום לבנון. צרורות, ירי על אנשים, אירוע, אני יכול לספר לך על אירוע של 60 דקות של ירי ברחוב הרצל ב-12 במאי, שיורים על אנשים, והמשטרה מגיעה ובורחת, כי לא יודעת להתמודד עם חילופי אש בעוצמה כזאת. אז יש אמל"ח בכמות מטורפת, הזויה, שלא נאסף על ידי המשטרה. יש המון המון כסף שחור, שנוצר מהסחר בסמים שיש בערים ערביות, במיוחד בלוד. ואז הכוחות האלה שמתחברים לארגוני פשיעה ומתחברים ללאומנות, האימם הזה הוא לא איזה ילד בן 18 שאף אחד לא מקשיב לו, הוא ראש של קהילה של אלפי אנשים. מה שהוא אומר הוא איש דת, מה שהוא אומר מבחינתם זה אמירה דתית. כשהוא מוציא סרט כזה שבו דוקרים ושורפים שוטר, ואומר זה הדרך לעשות צדק, יש פה אמירה הרבה יותר משמעותית מאשר סתם בן אדם שאומר את זה. וכשזה יושב על הנשק הבלתי חוקי, ועל הכסף הבלתי חוקי, ועל הכוחות שמסתובבים, ועל החוסר אונים, לצערי אני אומר, של המשטרה ושל הפרקליטות, אז זה כמו לזרוק גפרור לחבית חומר נפץ. אז אתה יודע מה, לסיום אני רוצה לשאול אותך, הצלחתם להתלונן והצלחתם להוביל לזה שהוא ייעצר ויחקר, אבל לדעתך הוא יישאר במעצר, יוגש נגדו כתב אישום? תשמע, אני רוצה להגיד לך, זה דבר שהוא מפליא. הבן אדם הזה, כמו שציינו, הוא איש ציבור, הוא מוביל, ומ-2015 הוא מסית, זה לא הפוסט הראשון שלו, בצורה מאוד מאוד קשה. מאוד מאוד קשה נגד מדינת ישראל, נגד אנשים ספציפיים בהנהגה שלנו, נגד יהודים בכלל, וזוכה לאיזושהי הגנה. עכשיו, זה איזושהי פרקטיקה שאנחנו רואים שחוזרת על עצמה, בדרך כלל האנשים האלה הם איזשהם, אני לא יודע עליו ספציפית, אבל משהו שנתקלנו בו הם מודיעים של המשטרה, או שיש איזשהו אינטרס להגן עליהם. אבל עדיין זה לא נותן מענה למה שקורה ביום יום לאזרחים. אנחנו הלכנו לצלם מתוך דירה בלוד, ממש ליד המסגד, סיפר לנו הבעל של הדירה. אז אני שוב, אני שואל אותך ממש לסיום, כי נגמר לנו הזמן. לדעתך, יוגש כתב אישום בסיפור הזה, או שזה יתמסמס? לצערי, אם אני לוקח את ההיסטוריה בתור משהו שמראה לנו על העתיד, זה נראה שלא. אבל יכול להיות שאנחנו נזכה פה לאיזשהו שינוי וטוויסט בעלילה. כן, שינוי, אולי תקדים כלשהו. כן. גלעד אח, מנכ"ל ארגון עד כאן, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה, תודה. לעניין הבא שלנו, מאז שנת 2003, התיקון לחוק האזרחות, שמוכר גם כחוק איחוד המשפחות, מונע אזרוח של פלסטינים מעזה ומיהודה ושומרון שנישאו לערבים ישראלים. החוק מתחדש בהוראת שעה מדי שנה, ובעוד כ-20 ימים הוא אמור לפקוע שוב. בקואליציה מנסים במרץ רב להשיג מספיק אצבעות כדי להצביע בעד הערכת החוק, בוועדות וגם במליאת הכנסת, אבל ברם ובמרץ, שהן חלק מהקואליציה כאמור, לא צפויים לתמוך. גם באופוזיציה מתכוונים לעשות חיים קשים לממשלת בנט-לפיד, אולי אפילו במחיר של פקיעת התקנות האלה. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', יושב ראש הציונות הדתית צייץ, אני רואה שמתחיל קמפיין מאורגן, מתוזמן וצבוע של מפלגת שמאלה, הוא מתכוון לימינה כמובן, על הראש שלנו בעניין חוק איחוד המשפחות, אז נעשה סדר. חודשים אנחנו צועקים שלהקים ממשלה שנשענת על אויבי ישראל תומכי טרור זה אסון למדינה היהודית, ושקואליציה כזאת לא תוכל לשמור על האינטרסים החיוניים של מדינת ישראל ותפגע בהם. עוד מוסיף סמוטריץ', האופוזיציה טרם החליטה כיצד לנהוג בעניין. מנגד, השר לשירותי דת, מתן כהנה, מימינה, תקף את סמוטריץ' על הדברים האלה. כך הוא כותב. סמוטריץ' ממשיך לשרוף את האסמים, אם זה לא בדיוק בקו שלו, שכולם יתבעו. הסקריים גרמו לחורבן וגלות של 2000 שנה, לא ניתן לזה לקרות שוב. כן, אז הייתה מריבה גם מחוץ למערכת הפוליטית, והיו גם צייצנים שהתייחסו בגיחוך לסיטואציה הזאת שנוצרה. ינון מגל מצייץ בפרפרזה על הדרישה של תקווה חדשה להזיז את נתניהו מראשות הליכוד, כך כותב ינון מגל, אם רק בנט יזוז הצידה, חוק איחוד המשפחות עובר תוך 5 דקות. ועכשיו מצטרפים אלינו 2 בעניין הזה, עורכת הדין עסקה בינה מהמכון למשילות ודמוקרטיה, ובועז קוקי, אביו של חלל צהל רון קוקי, זיכרונו לברכה, צהריים טובים לכם. צהריים טובים.
צהריים טובים, רק לתקן, זה התנועה למשילות ודמוקרטיה. התנועה למשילות ודמוקרטיה, כן. נכון. עסקה, אז אם כבר תיקנת אותי, אולי אני אתחיל איתך. נגיד והקואליציה לא משיגה רוב להערכת החקיקה הזאת, מה המשמעות של זה? אוקיי, אז בוא, אז ברשותך, בקצרה מאוד, אני אסביר קצת מה החטא הקדמון. החטא הקדמון הוא שבג"ץ למעשה מתערב בסוגיות של מדיניות, סוגיות שהן לא. ואני אסביר. אחת מהעותרות שעתרה כנגד החוק הזה היא זהבה גלאון, שלא הצליחה על ידי הכנסת להשית או לממש את המדיניות הערכית שלה. היא פנתה לבג"ץ. עכשיו, אכן בג"ץ פסק ואישר את החוק על חוזו של קול, אבל שימו לב שהחוק הזה נחקק כהוראת שעה. למה החוק הזה נחקק כהוראת שעה? הרי המשמעות של החוק הזה היא בעצם אצבע בסכן של זכות השיבה בדלת האחורית. צריך להבין מה קורה פה. אני בטוחה שחברי שידבר על זה עוד מעט יסביר עוד יותר ממני, כן, אני מתמקד פה בסוגיה המשפטית. אבל המשמעות של החוק הזה היא אצבע בסכן המטורף של זכות השיבה בדלת האחורית, של נישואים שעל ידי כך מביאים מאות ומאות אלפי שאינם יהודים לארץ ישראל, שהם עוינים את מדינת ישראל, כן? ורובם לפחות או כך הוכח. ולמעשה אנחנו רואים שהחוק הזה נחקק כהוראת שעה שיש לו רציונל ברור, וכמובן אנחנו מחויבים להבין את הרציונל שהיא הגנה על מדינת ישראל, לביטחון מדינת ישראל. הוא נחקק כהוראת שעה מסיבה פשוטה: הפחד והאימה של המחוקקים מבג"ץ. וזה החטא הקדמון. אנחנו רואים כיצד הפוליטיזציה של בית המשפט העליון, של בג"ץ, משתקת הלכה למעשה את הכנסת ואת המחוקקים. שימו לב, עוד לפני שהם מחוקקים. זאת אומרת, ההשפעה הזו של הפוליטיזציה של מערכת המשפט היא משפיעה על המחוקקים שלנו עוד לפני שהם אפילו רוצים לחוקק חוקים, ולכן הם מחוקקים את זה כהוראת שעה, שהמשמעות היא שכפי שציינת איתן, כל שנה צריך לחדש אותו. ואני רק רוצה להגיד לך ככה בשולי הדברים, שבבחירות האחרונות, כן, במועד ב', בחירות 2019, במועד ב', איילת שקד התחייבה לחוקק חוק יסוד ההגירה לישראל, כדי לייצר את עניין הוראת השעה הזו. יש לנו גם את חוק יסוד הלאום, שבהחלט מאפשר לחוקק את החוק הזה לא כהוראת שעה. הוא מעגן את הזכות של מדינת ישראל להיות מדינה, מעגן את מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. טוב, אז לפי שאפשר לומר שהחוק הזה אולי בינתיים לפחות, נראה שיהיה קשה מאוד לקואליציה להעביר אותו. בועז, אני רוצה לשאול אותך, מה אתה חושב על זה שבליכוד ובציונות הדתית יכול להיות אפילו סביר מאוד שלא יתמכו בחקיקה הזאת עכשיו? אתה לא חושב שמדובר אולי בסיכון ביטחוני מיותר? הנושא הזה של איחוד משפחות הוא בהחלט יכול להוות סיכון ביטחוני ודמוגרפי, אבל צריך להבין מה קורה כאן. הקואליציה והממשלה החדשה לא מסוגלים לטפל בערכת חוק פשוטה, שאורכה כל שנה, היא חשובה, אבל היא פשוטה. למה הם לא מסוגלים לעשות את זה? בגלל החטא של הקמת ממשלה, ממשלת מיעוט עם תומכי טרור. הם לא מסוגלים להגייס אחדות דעה בערכת חוק כזו פשוטה. אז זה ברור שזו ממשלה לא לגיטימית, וברור שזו ממשלת, לא ממשלת אחדות, אם הם צריכים את האופוזיציה שיחליפו להם את מרץ ואת ערם. אז קודם כל זה הסיטואציה. ובכל זאת, מדובר בחוק שהוא, מדובר בחקיקה שהיא ימנית. נגיד כשמרץ והעבודה ועוד מפלגות שמאל אחרות היו באופוזיציה, הם לא עשו את החשבון הזה של מה קורה בקואליציה עכשיו. אם החוק התאים לאג'נדה שלהם, הם קידמו אותו. גם זה החוק של חברי כנסת מהקואליציה. עכשיו הסיפור פה הפוך. אני לא פרשן פוליטי, ואנחנו צריכים לזכור מה היה בכנסת בכל השנים האחרונות במשחקים בין קואליציה לאופוזיציה. כן. אני הבנתי שהליכוד רוצה לקבל איזה חוק של הסדרת ההתיישבות הצעירה, שגם לזה יש בעיה לממשלה, נכון. הימנית כביכול או האחדות כביכול, והם הכניסו לעצמם, הם יצרו את הברוך. עכשיו, האם הליכוד צריך לענות ולתת להם? לא יודע, אני לא מנהל את הליכוד, לנו ברור שהחוק הזה חשוב שיעבור בסוף, אבל שהקואליציה והממשלה המוזרה הזאת עם תומכי טרור, תעשה את הפעולות כדי שיעבור חוק, אם צריך לתת משהו לאופוזיציה, גם בנושאים שחשובים לה, כמו הסדרת ההתיישבות הצעירה, זה מצוין. אני רק רוצה להגיד עוד דבר אחד, הקואליציה הזאת החליטה להשבית את הוועדות הכנסת בחודש ימים, ששום אף אחד לא יכול לחוקק שום חוקים,
זו הקואליציה והממשלה שרוצה לדאוג לאזרחים, שחודש אחד ואולי גם יותר לא תעשה שום דבר? איפה הגברת אילת שקד שהתחייבה ליועץ המשפטי שלנו, מוריס הירש, לעשות חוק לשלילת אזרחות למחבלים ישראלים שקבלים כסף ברשות הפלסטינאית על הפשעים שלהם? האם היא תעשה את זה? או שכמו שהיא אמרה לנו, אחרי הבחירות, שהם הולכים לממשלת אחדות כביכול ולהקפיא את כל החקיקות שנועדו להילחם בטרור. אז אם הם מתייחסים ככה למשפחות השכולות ולפורום שלנו, שלא יצפו שאנחנו עכשיו נלך נרוץ לליכוד ונשכנע אותם, או נלך למנסור עבאס, אולי ירצו שנלך, אנחנו שמתנגדים לו, נלך למנסור עבאס ונשכנע אותו, אנא במתותא ממך תתנהג כמו בקואליציה אחראית. הם בישלו את הדייסה הבאושה הזאת, הבאושה והדלוחה הזאת, והם צריכים לאכול אותה. כן, זה אז, לא אז ממשלת, בוא, הממשלה שאלנה פיללנו, ואני מקווה אבל בסוף שהדברים יסתדרו, והחוק הזה יוארך, כי הוא חשוב בכל אופן להגן על ביטחון מדינת ישראל. אז בוא, ממש אני רוצה משפט לסיום עסקה, בהנחה שהחקיקה הזאת לא תעבור, אם היא לא תעבור, האם יש איזשהו פתרון אחר לסוגיה הזאת, ממש במשפט, כי זמננו תם. אני צריך ללמוד את הדבר הזה. הרגע, עסקה, תנסה לפתור לנו את הפלונטר הזה, כן. אוקיי, תודה. הפלונטר נורא פשוט, לחוקק את חוק יסוד ההגירה לישראל. אוקיי, הנה, פתרת לנו את זה ממש, ממש במשפט אחד, כן. בהחלט. אוקיי, עורכת הדין עסקה בינה, תנועה למשילות ודמוקרטיה, רון קוקי, הפורום בוחרים לחיים. תודה רבה לשניכם על השיחה הזאת. תודה רבה. תודה. אנחנו נצא עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. שלוש ברשת, חזרנו אחרי 5 שנות המתנה והכנות. סין שיגרה את החללית שלה, שינג'או, ועליה 3 אסטרונאוטים שיאיישו את תחנת החלל החדשה שלה, טיאנגונג, תחנת החלל הסינית הראשונה שנבנית במלואה, וכך נראו רגע אמרה. כן, מה שראינו עכשיו קרה לפנות בוקר בסביבות השעה 5, שי פרידמן, כתב הטכנולוגיה של גלי צהל, צייץ היום בדרך לתחנת חלל Made in China. סין שיגרה הבוקר לראשונה 3 אסטרונאוטים שיבנו את התחנה. השלושה ישו בחלל במשך 3 חודשים בחלק הראשון שנשלח מתחנת החלל העתידית. המטרה הסופית להשלים את הבנייה שלה עד לשנת 2022. אז האם הסינים יצליחו לבנות את התחנה הזאת, ומה בכלל המטרה שלהם? מצטרף אלינו עכשיו יגאל פתאל, חבר האיגוד האסטרונומי הבינלאומי, צהריים טובים. צהריים טובים מאוד. כן, אז 3 אסטרונאוטים סינים המריאו הבוקר, והם אמורים לבנות בחלל תחנת חלל? איך זה עובד? איך בונים תחנה בחלל? קודם כל, אגב, השם של התחנה הוא שם כל כך יפה, הארמון השמימי, זה התרגום של הטיאנגונג. זה התחנה, אגב, היא כבר יותר מ10 שנים מאז התחילו לבנות אותה, והיו כבר 2 משימות מאוישות שהסינים שלחו אליה, ומה שקורה זה, הם בונים מודולים, כלומר, כמו שתחנת החלל הבינלאומית נבנתה במשך הרבה שנים על ידי הרבה מדינות, זה השם שלה, הבינלאומית, כן. מודולים שכל פעם מתווספים, הרי אתה לא יכול לשלוח את כל החלקים בבת אחת, זה מאוד מסובך ובלתי אפשרי. אז הסינים בונים את התחנה מודולים, וזו המשלחת השלישית של ארגונאוטים, זה השם. השלישית מתוך 12 משלחות שאמורות להיות בסך הכל, נכון? כן, השינג'ן, החללית ששוגרה עכשיו היא באמת מספר 12. אבל 2 הקודמות היו בהתחלה לא מאוישות. כן. 2 הקודמות היו מאוישות. עוד פעם, ארגונאוטים, אתה יודע, אסטרונאוטים זה אמריקאים, קוסמונאוטים זה רוסים, ויש לנו גם ארגונאוטים. סינים שהם, כמו שבפתיח, הם יהיו שם 3 חודשים, ויבנו את התחנה, והמשיכו לבנות אותה, כלומר. אז יגאל, חוץ מזה שזה נורא מגניב שיש תחנה בחלל, וזה נותן הרבה מאוד השראה לסרטי מדע בדיוני, מה התחנה עושה? איזה שימוש יש לה? ראה, קודם כל בוא נדבר קצת כמה מילים על הסינים. כן. הרי הסינים עכשיו לא מזמן נחתו על מאדים, נחתה יפה מאוד, הם שמו רובר מאוד גדול,
הם נחתו על הצד המסתר של הירח, כן? מה שאף מדינה לא עשתה קודם, והם רוצים לבסס את האחיזה שלהם בחלל גם לצורך מחקר, ולכתדה, אתה יודע, אתה יושב למעלה בגובה של 350-400 קילומטר מעל כדור הארץ, אתה יכול לעשות הרבה דברים אגב, ואתה יכול להסתכל למעלה, אתה יכול להסתכל למטה, והסינים למעשה מבססים את המעמד שלהם כמעצמת חלל, עוד פעם, תחנת החלל הבינלאומית ותחנת החלל הסינית. כלומר, יש לנו פה את כל המדינות שעושות את תחנת החלל הבינלאומית מול תחנת החלל הסינית, שהיא למעשה תחנת חלל שתשמש למחקר על ידי הסינים, כמו שאתם אומרים, שנה הבאה היא צריכה כבר להסתיים, ולשמש בסיס קבע למשלחות כמו שתחנת החלל הבינלאומית עושה. אוקיי, עכשיו, להערכתך נראה מתישהו גם אולי תחנה ישראלית בחלל? רחוקים מזה. נעבור לשאלה הבאה. נעבור לשאלה הבאה. איך האמריקאים והרוסים רואים את ההתקדמות המהירה הזאת של הסינים? ואני רק אומר לך מראש שיש לנו ממש זמן קצר לענות על זה. אז ממש בקצרה, מי שהיה חולם לפני 20 שנה, 30 שנה, שנדבר על שיתוף פעולה שחלליות רוסיות ייקחו אסטרונאוטים אמריקאים לחלל, וכמובן שכל שיתוף הפעולה הזה, אז אני מניח שבעתיד אנחנו נראה שיתוף פעולה גם בין הרוסים, האמריקאים ושאר העולם לסינים, כי באמת החלל זה המקום שבו כל הגבולות נפתחים. כרגע כמובן זה יריבות, הם מסתכלים בדאגה, היכולת הסינית, גם הטכנולוגית, גם יש לזה כמובן השלכות צבאיות, ואנחנו רואים מה קורה בין המערב לסין. מה שנקרא החלל הוא הגבול. זהו, יגאל, לצערי תם זמננו, אז אני אודה לך, יגאל פתל, חבר האיגוד האסטרונומי הבינלאומי, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה לכם ויום טוב. יום טוב, ועד כאן תוכניתנו שלוש ברשת, מיד אחרינו משלם, המשך צפייה, מענה.